שלום לכולם, אנחנו היום נפתור שאלה במודל מרקוביץ'. נלמד לחשב תשואה של תיק עם שני נכסים וסטיית התקן של תיק השקעות עם שני נכסים, כאשר נתונים לנו הנתונים הבאים. התשואה של נכס אחד A, התוחלת של תשואה של נכס A 10%, התוחלת של תשואה של נכס B 18%, סטיית התקן של נכס A 16%, סטיית התקן של נכס B 41%, מקדם המיתם, נתון מאוד חשוב בשביל לחשב את התשואה של התיק, 0.35, יותר נכון את סטיית התקן של התיק. ומה אנחנו רוצים למצוא? אנחנו רוצים למצוא את התשואה של התיק המשוקלל ואת סטיית התקן של התיק המשוקלל. נתון לנו שהתיק הוא $100,000, זה שווי התיק, והמשקיע מחלק את השקעתו 50% בנכס A ו50% בנכס B. אז אנחנו נגיד גם שיש לנו WA, שזה המשקל, כמה אני משקיע בנכס A 50% וכמה אני משקיע ב-WB 50%. מה שאני יודע להגיד, וזה תמיד נכון, ש-WA ועוד WB חייב להיות שווה ל-1, שזה 100%. אז שוב, יש לנו תיק של $100,000, המשקיע מחליט ש$50,000 הוא משקיע במניה A, $50,000 הוא משקיע במניה B. ומה אנחנו רוצים לדעת? איך מחשבים את תשואת התיק המשוקלל ואיך מחשבים את סטיית התקן של התיק לפי מודל מרקוביץ'. אז אנחנו נתחיל עם חישוב של תוחלת התיק. אז למעשה מה שאנחנו יודעים במשוואה הראשונה של המודל, שתוחלת התיק שווה למשקל של מניה A כפול תוחלת מניה A, ועוד המשקל של מניה B כפול התוחלת של התשואה של B. אז המשקל הוא 50%, 0.5 כפול 10%, ועוד 0.5 כפול, זה תוצאה באחוזים, 18%. אז מה שאנחנו מקבלים, שהתוחלת של התיק שווה 5% ועוד 9%, זה יוצא 14%. אנחנו יכולים גם לעשות את זה בשבר עשרוני ולקבל E של RP שווה ל-0.5 כפול 0.1 ועוד 0.5 כפול 0.18, כל זה יוצא 0.14, שזה 14%. אז זה מצאנו את תוחלת תיק ההשקעות של שני נכסים. המשוואה השנייה של המודל היא למעשה השונות של תיק ההשקעות, שזה סיגמה בריבוע של P. למה זה שווה? זה שווה למשקל של A בריבוע כפול סטיית התקן של A בריבוע ועוד המשקל של B בריבוע כפול סטיית התקן של B בריבוע ועוד 2 כפול WA כפול WB כפול סטיית התקן של A כפול סטיית התקן של B כפול מקדם המיתם. חשוב מאוד. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מחשבים את הנתון שלנו. אז סיגמה בריבוע של P שווה חצי בריבוע כפול סיגמה של P יוצא 0.16 בריבוע ועוד 0.5 בריבוע כפול 0.41 בריבוע ועוד 2 כפול 0.5 כפול 0.5 כפול 0.16 כפול 0.41 כפול מקדם המיתם 0.35. אם אנחנו נצמצם את כל הערכים האלה, נקבל שסיגמה של P שווה שורש של
599.05. כלומר, שסטיית התקן של התיק המשותף שווה ל-0.2448, שזה למעשה 24.48%. אז זה, בואו נצייר עכשיו את המשמעות של הנתונים של מניה A ומניה B. אז אם אנחנו נסתכל, יש לנו פה למעשה תשואה, אז יש לנו 10%, ופה יש לנו 18%, וכאן יש לנו את המצב הבא. זו החזית של B, בהינתן 18% יש לנו 41, פה זה סטיית התקן, וכאן בהינתן שזה 10%, זה 16%. אז אנחנו אומרים שיש לנו כל מיני צירופים שתלויים במשקל שאנחנו רוצים לתת לכל מניה בתוך תיק ההשקעות. אם ניתן 50% ו-50%, נקבל פה את מה שקיבלנו, שזה יוצא תוחלת שמצאנו של 20 ושל 14%, זו הייתה התוחלת, וסטיית התקן של התיק הייתה 24.48%. למה? כי חילקנו 50% ל-A ו-50% ל-B. אם היינו מחלקים בפרופורציות אחרות, באותם הנתונים, היינו יכולים לקבל, ככל שהיינו משקיעים יותר ב-B, היינו מקבלים את הנקודות פה, וככל שהיינו משקיעים ב-A, היינו מקבלים פה. אז למעשה, הצירוף של כל הנקודות האפשריות, זה פרופורציות ההשקעה השונות, אוקיי? אם אתם תבחנו ותעשו דימוי של פרופורציות שונות עם אותן המשוואות שעשינו, תקבלו את כל העקום הזה מ-B לנקודה A. עכשיו אנחנו אומרים, להיות בין B ל-A זה להיות על אחד הנקודות שנותנות לנו את הפרופורציות שחישבנו. בדוגמה הזו זה 50% מ-A, 50% מ-B. עכשיו אנחנו יכולים לבוא ולהגיד מה זה החזית היעילה. החזית היעילה, בהינתן סטיית תקן נתונה, מהי התוחלת? אם יש לי תוחלת גבוהה יותר, אני אעדיף את התיקים עם התוחלות הגבוהות ביותר. אז זה בערך יוצא איפשהו בקטע העליון, החזית היעילה. מה זה אומר? כל התיקים היעילים שאני יכול לקבל בהינתן אותה סטיית תקן, יש לי תשואה גבוהה יותר. אז זה מרכיב לי את החלק העליון. אז מה אומר לנו מודל מרקוביץ'? אומר לנו שלמעשה אנחנו יכולים לבנות תיק השקעות משני נכסים. תיק השקעות משני הנכסים ייתן לנו תשואה גבוהה יותר מאחד הנכסים כמובן, וייתן לנו למעשה סטיית תקן יותר נמוכה, כי זה תלוי בפרופורציות ההשקעה. עכשיו, אם מקדם המיתם רו היה שווה ל-1 בדיוק, היינו מקבלים שלמעשה סטיית התקן של התיק הייתה 0.5 כפול סטיית התקן של 1, שזה 0.16, ועוד 0.5 כפול 0.41, זה היה בדיוק סטיית התקן של התיק אם מקדם המיתם היה 1. כלומר, מקדם המיתם לא נותן לנו פיזור, כי זה בדיוק אותה מניה. אבל אם היינו לוקחים כל מקדם מיתם שהוא שונה מ-1, 0.5 כפול 0.16 ו 0.5 כפול 0.41, יוצא 28.5. 0.285. כלומר, במקדם מיתם שהוא שווה ל-1, אז היינו מקבלים שסטיית התקן של התיק 50% A, 50% B, היה נותן לנו 28.5. אבל בגלל שמקדם המיתם הוא לא 1, אלא
בדוגמה שלנו מקדם המיתם היה 0.35, קיבלנו שסטיית התקן של התיק היא יותר נמוכה, היא 24.48. למה זה? כי למעשה החיבור בין שני נכסים שיש להם מקדם מיתם כלשהו מקטין את הסיכון. אז זאת הנקודה החשובה של מודל מרקוביץ'. מה אומר מודל מרקוביץ'? ככל שנגדיל את תיק הנכסים והקשר בין הנכסים הוא יהיה קשר שהוא לא חד ערכי במקדם מיתם אחד, אלא כל מספר אחר, נקבל שהפיזור שניתן לבדוק אותו באמצעות סטיית התקן ילך ויקטן עד לנקודה מסוימת. אני מקווה שזה היה יותר ברור עכשיו. תודה.